שעה טובה ומוצלחת. כבוד החתן, אברהם מרסלו היקר שלנו, זימנת אותנו פה לקדש את שרה אדריאנה, נכון? שרה. שרה חווה. בבקשה תביא את ה... כן, נראית יופייה והאדרה של גברתנו הנאווה בבנות ירושלים. קח את הטבעת המבוקשת עבור הכלה היקרה. תודה. שים לי את זה פה. תאמר בבקשה לשנינו, אתם עדיי. תגיד לנו, אתם עדיי. תגיד, אתם עדיי. עדיי. אנחנו העדים שלך שאתה מקדש את שרה חווה לאישה. קנית את זה מהכרטיס שלך? לא מהכרטיס שלך. Yes, surely, yes. קח את הטבעת, הכי תגנס, תסתכל עליה. תסתכל עליה. ותגיד לה את המשפט המפורסם שחתנים אומרים לכלותיהם. תגיד לה את זה עם כל הלב ועם כל הנשמה. ועם הרבה עיניים של שמחה ואהבה. אפי. הרי את, תסתכל עליה. הרי את, יש לי. את הבעצות. תדעת משה אתה עכשיו מתעטף בטלית, מברך ברכת שהחיינו ומתעטף בטלית. בסדר? ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. וייתן לך אלוהים מטל השמיים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש ישמח התנא את אדוני. אנחנו עוברים משטרה כתובה שהחתן מתחייב לכלתו. עוד יישמע בהר יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה אבל ביתך כרחל פלאה אשר בנו של בית ישראל בעשר חיים. מצא אישה? מצא טוב. טוב ויפה כרצון מאדוני. ראה חיים עם האישה אשר אהבת. בסימן טוב ובמזל טוב. ב-50 בשבת 9 ו-20 לחודש כסלו בשנת 5773 לבריאת העולם
למין השרמונים פה במודיעין מכבים רעות. אנו עדים איך החתן היקר והנחמד חמד בחורי, מתאים לו התוארים האלה, נכון? מרסלו אברהם חיים בן אברהם אבינו אמר לה, יעלת החן היקרה והנעימה מרת שרה אהבה בת אברהם אבינו, היא לי לאישה כדת משה וישראל. ואני בעזרת השם אעבוד, עפר מעש אכל כהלך, ועשה ככל מה שמותר לה, ככל הדברים שעושים דוד כפי שוטיהם באמת, ועלי כל מחסוריי. אתה הצעת לה נישואין, נכון? יפה, הכלה מסכימה? יפה מאוד, הכלה מסכימה גם כן. בצבי התחלת אדם ועם וללאינטו, והכתובה בסך 180,000 כבניין חי. חיים טובים, שיהיה לכם חיים טובים, חיים מאושרים, חיים של שמחה, חיים של אורה, חיים של יראת שמיים, חיים של אהבת התורה, חיים שבעזרת השם ימלא הקדוש ברוך הוא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. והגירה בארץ ישראל. תזכו לדור ישרים מבורך, אמן. וקנינה מיד החתן במנה דמכשיר במקנבה, כבודו קח את העט. תרים ידיים למעלה את היד למעלה, אתה נותן דעת מושלמת על כל מה שנאמר כאן. מקבל? וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעת כף על כל הנאמר בשטר הכתובה. וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעת כף על כל הנאמר בשטר הכתובה. והכל שריר בריא אמת ויציב ונכון וקיים. כבוד החתן, שם שלך וחתימה. בבקשה, תמונה תחזיקו יחד. נסתכל על המצלמות. איפה המצלמות? וידאו, רבותיי. הרבה פלאש. תודה רבה. בבקשה, קח את הכתובה. עוד ישמע. תגידה, קבלי כתובתך. תגיד לה, זה שלה. תגיד לה שזה שלה. גלה, שמעון. בכבוד. כך שתי ברכות ראשונות. גלה. ורק מהגפן, ומתה עליי מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברכה שלישית, בכבוד. ברוך אתה אדוני. ברוך יוצא אדם
הרביעית, מי? החם אביך היקר שלנו, אשר יצא כאדם בצלמו. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבנותו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. אמן. מי עוד? יהודו דניאל, בבקשה. תסיס ותגן הכרה בכיבוד פניה לשכה במלאה ושמחה. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חטאת וכלה אשר ברא ששון ושמחה עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצרות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. חזק וברוך. כבוד החתן. נעלה את זיכרונה של ירושלים, אתה אומר את הפסוק אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחיקי תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי אם לא אעלה את ירושלים ארוש שמחתי מזל טוב! ברכת כהנים רבותיי, יש כאן כהנים? כהנים.
כהנים, בואו. ברכת כהנים עליהם. וידבר אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל, אמור להם, ויברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום, ישמחו את שמי בני ישראל, ואני אברכם סימן טוב.